אפשר לנסות. וזהו, תרד על הקרקע, תרד על הקרקע. תתפוס אותו, תחבק ותתיישב. גלעד, חכה שהוא יתקוף ותרד, תפיל אותו. יש לו בעיה פשוט עדיין עם הברך. עכשיו גלעד, נו. טוב, טוב, תריק! טוב, מרוסלב, יפה. גם גלעד, עשית מהלך יפה. מי לא תתפוס אותו? יופי, כן! למה לא עשית? תתפוס את הרגל! תתפוס, כן. או, נראה לי ויטלי עכשיו יושב בבקו"ם שם אצלו וחושב, מדמיין, הוא עושה קרב. כן, הוא התגייס ביום שני. לא, הוא לא בבית. בבוקר יוצא.